אני רציתי בתחילת הישיבה באו משפחות החטופים אז אני כמובן מכבד אותם קודם ואני נכנסו ללחץ של זמן אבל מה שחשבתי להגיד אני אגיד עכשיו. המציאות היא שלא משרד האוצר לא עושה שום דבר בנושא של העלאת המחירים, לא משרד הכלכלה, הממשלה כשלה בעניין הזה כישלון מוחלט. ואני אשיג גם מסקנות כפסע מהכישלון. נשמור את הסרטון הזה. כישלון מוחלט. כן. פשוט לא להאמין איך שבכלל לא נוגעים בדבר הזה. לא אמרו מילה. מילה לא אמרו. בסדר. אני הבעיה שאני מתחיל לדון כאן, אז אומרים זה ועדת הכלכלה, עליית המחירים זה ועדת הכלכלה, וידונו בוועדת הכלכלה. כנראה שאני לא אשמור על העניין הזה. אבל אתם קואליציה, אז תשב עם יושב-ראש ועדת הכלכלה. על כל העניין הזה, בסדר. יצרו לחץ. מה שתגידי עליי בעניין הזה, תהיי צודקת. לא, זה עניין של... אני, אם אני הייתי באופוזיציה, חבל על הזמן, לא הייתה מתנהלת פה ישיבה. אתה רוצה שאני אעשה את זה עכשיו? לא, לא. כן.